ערב טוב, נתחיל עם כמה מילים על פרשת כי תבוא. היה איזה מלך שפעם שאל מלומד, גוי, תן לי הוכחה שיש אלוקים בעולם. אז הוא אמר, העם היהודי. העם היהודי, ההוכחה הטובה ביותר שישנו אלוקים בעולם שמשגיח עליהם. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, איך ייתכן דבר כזה שלאחר כל כך מיני רדיפות וצרות, נכון, עדיין שרדנו. אז הכל בהשגחת האל. אם כן, ואנחנו יודעים את זה, מי שבאמת מתבונן בהיסטוריה נוכח לכך שפשוט זאת המציאות, אז איך זה מסתדר עם התוכחה בפרשת כי תבוא? פרשת כי תבוא יחד עם עוד קטעים ועוד כמה פרשיות מתקבלת תמונה מאוד מאוד רצינית, מאוד חמורה, כי במשך כל ההיסטוריה העם היהודי יסבול אם חלילה וחס לא ילכו בדרך התורה. וכפי שאנחנו יודעים, אנחנו מסתכלים אחורה, נכון, לומדים את ספרי ההיסטוריה, את התנך, רואים שזה באמת אכן קרה. אז איך זה מסתדר? מצד אחד אהבת השם, השגחתו עלינו, שגם הגויים לא מפקפקים, אלה שבאמת יודעים את הדבר, רואים את זה בחוש. איך זה מסתדר עם התוכחה שהקדוש ברוך הוא מוכיח אותנו ומעניש אותנו, ולכן הגויים באמת רדפו אותנו במשך כל הדורות? איך זה הכל מסתדר? אז אני חושב שסיפרתי לכם לפני כמה שבועות את הסיפור על האישה שהייתה בקומה. הייתה איזו אישה, בחורה צעירה דווקא, שהלכה לטייל במיאמי, ויום אחד בהיר היא לא מרגישה טוב, לאט לאט המצב הבריאותי שלה התדרדר והכל הפסיק לעבוד, הכליות, הריאות, עד ששקעה בקומה. מכיוון שעברו כמה ימים ועשו את כל הבדיקות, אז הרופאים אמרו שאין סיכוי שהיא תצא מזה, כי הנזק הוא נזק שהוא בלתי הפיך. נזק בלתי הפיך במוח אומר שגם אם היא יוצאת, צמח. נכון? תהיה צמח. בקיצור, הם הגיעו למסקנה שכדאי לקרוא לכל המשפחה לבוא להיפרד ממנה. ולכן באו הרבה, ובאמת היה מצב קשה מאוד, אבל היהודי אף פעם לא מתייאש. בינתיים הייתה קבוצה גדולה של נשים בניו יורק שקיבלה על עצמם לומר תהילים כל יום, כפי שנהוג בישראל על חולה, אז גם עליה אמרו תהילים. היה איזה רב אחד שהציע ללכת על קברי צדיקים בניו יורק ולומר שם את התהילים. המצב שלה רק החמיר. בקיצור, לא היה סיכוי בכלל שהיא תצא מזה. היה איזה אחד או שניים שהיו על יד המיטה שלה, ופתאום הם מרגישים שמשהו זז. לאט לאט היא פותחת עיניים, אחר כמה דקות מתחילה לדבר. אז הם מיד תפסו את הטלפון. אמא שלה הייתה אז בבית קברות בניו יורק על קברי צדיקים. לא אמרו לה כלום, לאמא, אמרו יש מישהו שרוצה לדבר איתה. אז אמרה בסדר, טוב, היא עכשיו תהילים, ניגשה לטלפון, פתאום היא שומעת קול מוכר, מה זאת את? היא אמרה לבת שלה, כן, זה אני. אז כמובן שכולם היו בהלם. הרופאים כמובן היו גם בהלם, אבל לא ידעו אם זה באמת כך יישאר, ואם בכלל המוח מתפקד. אז שאלו אותו הרבה שאלות, היא זכרה את הכל, שם שלה, שם של אחרים. בקיצור, התחילה לתפקד. עדיין הרבה זמן בקומה? כן, כן, הרבה זמן. אני שמעתי שהיא עדיין זקוקה לרפואה שלמה, כי יש לה בכל זאת אולי איזה בעיה רפואית אחרת, אבל היא יצאה מזה. זה היה נס גלוי. אז שימו לב איך שפה, מה קרה פה. אז הרבנים אמרו, אין ספק שכוח התפילה עוזר. אנחנו יודעים את זה, ראינו את זה, שהתפילה עזרה, תהילים עזרה, אין ספק. אבל יש פה עוד נקודה שאני רוצה להבליט פה, זה שימו לב איך שהקדוש ברוך הוא לפעמים מוריד את האדם עד דיוטה תחתונה, זה נקרא בארמית, עד למטה למטה למטה, ולאחר מכן פתאום הוא מוציא אותו. זה יכול להיות מבחינה פיננסית גם כן, כלכלית, שהוא מוריד אותו למטה ופתאום מעלה אותו בחזרה. איך זה, איך אנחנו אומרים בהלל, מקימים מעפר דל, מאשפות ירים אביון. ושלומי, אתה מכיר כאלה שהיו באשפות, נכון? והיום הם למעלה, גבוה, נכון?
יש את זה כל הזמן. אז רואים בחוש איך שאדם לפעמים יכול לרדת מטה, ולאחר מכן הקדוש ברוך הוא מעלה אותו. מה זה הדבר הזה? זה הכל להיות כמובן בכוונה, בכוונה כזאת להוכיח לאדם, אני הבוס, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוריד ואני מעלה, אני מחליט מתי ואיך זה יקרה. אז לפעמים המסר, כדי שהמסר יהיה חזק ברור, לפעמים הקדוש ברוך הוא אין בלית ברירה עושה את זה כך שהיהודי נרדף, סובל, קשה לו, נכון? קדוש הוא שומר עליו, מגן עליו, אבל קשה לו ליהודי, והוא גם לפעמים לא מבין מה קורה איתו, ופתאום הוא מוציא אותו, פתאום הוא מציל אותו, בין אם זה ממחנה ריכוז, בין אם זה מתאי הגזים, לא משנה, במחלות. והיו כאלה שגם כן באמת נפלו, וקדוש ברוך הוא אפשר להם להתאושש ולצאת מזה. כן, זה קורה כל הזמן. אז ייתכן מאוד שהכוונה, או חלק מהכוונה בתוכך, חוץ מהכפרת עוונות כמובן, זה לעורר את העם היהודי עם אנטיביוטיקה, נכון? עם תרופה חזקה מאוד, גלולה מרה. בואו, תבלעו את המרה הגלולה הזאת, אבל זה יעזור לכם. פתאום היהודי מתעשת, נכון? פתאום הוא שם לב, רק רגע, מי עשה את כל זה? נכון? פתאום הם עוזבים אותי, פתאום יש שלום, פתאום הכל רגוע, פתאום יצאתי מזה, פתאום נשארתי בחיים. אז לפעמים זה מה שצריך. אז הכל חסד מאלוקים, שהוא גם מוריד, נכון? וגם נותן לאדם לעבור חוויות כאלה קשות, אבל הכל לטובתו, כדי שיתעורר ויבין שזה הכל ממנו, ושיחזור אליו. עכשיו, מה הקשר לפרשת כי תבוא בחודש הזה, בחודש אלול? אנחנו מתקרבים ליום הדין. ייתכן מאוד ויהודי נואש מבחינה רוחנית גם כן. נפל, חטא, התרחק מהדת. הוא אומר, זהו זה, הוא רשע בעיני עצמו. אין לו תיקון, אין חזרה הביתה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, חס ושלום, אני אראה לך שאני אחזיר אותך. אני אתן לך לחזור. אני אעזור לך אפילו לחזור. ודווקא הנקודה הזאת מתאימה מאוד לפרק שנלמד היום בתניה, איך שהקדוש ברוך הוא נותן לו לאדם צ'אנסים, ואיך הוא עוזר לו אם הוא רוצה לעזור לעצמו, בתנאי שהוא רוצה לעזור לעצמו. עכשיו, איך באמת יהודי יכול לעזור לעצמו? אז אחת המצוות בפרשת כי תבוא, מצווה מאוד מיוחדת, היא מצוות ביקורים. מצווה ראשונה שעם ישראל מצטווה לקיים כשמגיעים ארצה, משבעת המינים, נכון? ביקורים, הפירות הראשונים שגודלים, מביאים מתנה לכהן. טוב, זה יפה מאוד, מתנה לכהן. הכהנים מקבלים הרבה מתנות, אבל איזה מתנה אפשר לתת לאלוקים? איזה דבר אפשר להביא אליו? אז קורבנות זה על חטאים, אז כאילו אנחנו מבקשים טובה, תכפר לנו. זאת לא המתנה הטובה ביותר. איזה דברים אפשר להביא לאלוקים שזה יהיה מבחינת ביקורים, מתנה, ממש מתנה? אז אומר הפסוק בתהילים, זובח תודה, זובח תודה הוא יכבדני. מי שמביא קורבן תודה, מה זה קורבן תודה? על לא דבר, על שום, אין עוון, אין חטא, פשוט אני מודה לאלוקים על כל החסד שעשה איתי. יולדת הייתה מביאה את זה בין היתר גם כן, אחד שקרא לו נס. היום אנחנו אומרים ברכת הגומל אם יצאנו מסכנה, אבל מי שבאמת נעשה לו נס גלוי, לא מספיק להגיד הגומל. תלוי מה קרה איתו, צריך לפעמים להגיד שעשה לי נס במקום הזה, תאונת דרכים או משהו כזה, דבר שממש יצא מסכנה מוחשית, אמיתית. אז כל פעם שהוא עובר במקום, הוא אומר ברכה מיוחדת שעשה לי נס במקום הזה. כן? פעם נסעתי בכביש הבקעה, מירושלים לטבריה. פתאום הנהג שלי חבר עוצר בדרך ליד יריחו. אז אני אומר לו, מה אתה עוצר פה בדרך פה? הוא אומר, לפני שנה אז ערבי זרק עליי בקבוק תבערה והאוטו התחיל להתלקח. ממש ברגע האחרון יצאתי, הכל נשרף. נס, נס גדול. תמיד אני עוצר פה ואומר, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. כן, אז ככה, כשקוראים ניסים גלויים עוצרים אותו מקום, אבל חוץ מהברכה, היום נהוג לעשות סעודת הודיה. מי שיצא ממש היה למשל מקומה, מצב כזה, הוא היה אפילו בכלא. אלא כי זה אשמתו, אז מגיע לו שהיה בכלא. טוב, אבל סתם ככה, מי שיצא מכלל סכנה, רצוי שיעשה סעודת הודיה.
יביא ביקורים להשם, יעשה איזה מעשה. אז במיוחד בחודש אלול, שאנחנו הולכים לקראת יום הדין, חשוב שהיהודי יעשה חשבון נפש. מה אני יכול להביא לו? מה אני יכול להביא לקדוש ברוך הוא? איזה התחייבות לקראת שנה הבאה? כל זה, זה מבחינת ביקורים. ביקורים, הכוונה, זה הפירות שלנו, המעשים שלנו. כי ביקורים זה פירות. ופירות זה, והמעשים הם פירות. אז מה אדם, מה היהודי יכול לעשות כדי להוכיח שהוא מודה לשם על הכל, הוא מכיר בו? זה הזמן להתחייב, זה הזמן לעשות חשבון נפש. ויכול להיות שבגלל ההתחייבות שלו החדשה, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, בסדר, אני סומך עליך, אני מקבל את זה, שיהיה לך שנה טובה ומתוקה. מי יודע, יכול להיות בזכות התפילה, הבקשה וההתחייבות שלא עשה, שלא קיבל לפני שנה. זה תמיד יכול לעזור לו. טוב, אז אנחנו ממשיכים פרק 16 בתניה, מתקדמים הלאה. החלטתי לתת הקדמה קצרה לפרק הזה ולהסביר מה זאת אהבה. דיברנו לפני שבוע על המתכון, נכון? אבל צריך קצת להבין יותר מה זה בדיוק אהבה. אז אולי הסברתי בעבר שאהבה זה לא סתם ההרגשה שאדם מרגיש שהוא אוהב, שהוא נמשך. אהבה זאת נתינה, אבל מהותה של אהבה זה שהיא יוצרת קשר חזק, קשר אמיץ בין בני האדם, בין איש לאשתו, בין אב לבנו. למרות שאהבה הזאת היא יותר אינסטינקט, אבל המכנה המשותף זה שאהבה יוצרת קשר אמיץ בין בני אדם, ולא רק בין בני אדם, גם בין בן אדם לכלב, ובין הכלב לבעל הבית שלו. כן, בדיוק. ראיתם פעם כלב שלא היה בבית, פשוט שנאבד וחזר אחרי כמה שנים? הוא פוגש בבעלים שלו, איזה התרגשות, איזה שמחה. לא רק שהוא מכיר, זה דבר אחד שהוא מכיר, אבל איך הוא שמח. בתנאי כמובן שהוא טיפל בו כמו שצריך. אם הוא זרק אותו לכל הרוחות כמו שאומרים, אז הם פשוט לא רוצים לדעת ממנו, הם בורחים. את הכלב מאשר את האישה. כן. פעם ראיתי שלט בעברית, שלט אמיתי, שלט נחמד, אבל גם אמיתי: עדיף כלב חבר מחבר כלב. נכון. זה כל הזמן. כן, נכון, כן. טוב, כן, עכשיו, כן, רציתי לשאול שאלה. אוקלוס מתרגם אהבה כרחמים. איזה יופי, את יודעת קצת ארמית. יפה מאוד. אז בואו נסביר מה זה בדיוק רחמים. זה נכון שבכל השפות אהבה מתפרשת קצת אחרת. חבר בארמית זה רחים, רחימותה, רחמים, אהבה. זה סוג מסוים של קשר שאחד חש לזולת. כן, וככה הם מבטאים את זה. אצלנו אהבה זה מלשון הב, לתת, להעניק, שזאת אהבה הרבה יותר אמיתית, יותר רוחנית ממה שסתם קשר פיזי. וזה, כפי שהזמנו לפני שבוע, זאת לא תשוקה, זאת לא אהבה. ולכן מתגרשים הרבה שחשבו שהם מאוהבים, אבל זאת לא הייתה אהבה אמיתית. אהבה צריך שיהיה נכונות לכל אחד לתת. אני דואג לו, אכפת לי ממנו. אני תמיד אומר לאנשים, אתם רוצים לדעת מה זה אהבה באנגלית? To care for someone. To care. שאכפת לי ממישהו, אני מוכן לעשות מה שאני יכול, כי אכפת לי ממנו. זה אהבה. אז אם הבעל אכפת לו מאשתו, ולאישה אכפת לה מבעלה, זה יפה מאוד, זה טוב מאוד, זה בריא, זה כך צריך להיות. אבל מה קורה? שאחד אכפת לו מעצמו יותר ממה שאכפת לו מהזולת. כן? אז זה מתחיל להתפרק. כמה היא חזקה האהבה? עד כמה היא חזקה? שיש פתגם בלטינית, אומניה וינקית אמור, או באנגלית love conquers all. שמעתם בטח. כן. לא את הלטינית, את האנגלית שמעתם, נכון? מה הכוונה של love conquers all, שהאהבה כובשת את הכל? יש פסוק שהכי מתאים, מאוד מאוד מתאים לזה,
פסוק במשלי שלמדנו, שנאה תעורר מדנים ועל כל פשעים תכסה אהבה. אני מאוד אוהב את הפסוק הזה, עד כמה הוא אמיתי. שנאה תעורר מדנים, אתם יודעים מה זה מדנים? לא, לא. ויכוחים. ויכוחים אבל עם מכות. פייטס, מדנים, דיספיוטס, זה הרבה יותר חזק מוויכוח, סתם ויכוח. השנאה, ברגע שישנה שנאה בין בני אדם, הם לא אוהבים אחד את השני, זה שנאה, זה מעורר, זה מביא למדנים, לכל מיני ויכוחים. ועל כל פשעים תכסה אהבה. מה הכוונה? אז יש פתגם באנגלית בכמה שפות. A true friend is a friend, is someone who knows you with all your flaws and still loves you. Unconditional. Knows you with all your flaws. אחד שמכיר אותך, מכיר אתכם, עם כל החולשות, עם כל הפגמים, ועדיין אוהב אתכם. זה חבר אמיתי. כלומר, הוא חי עם זה, הוא מבין את זה. הוא לא מתרחק בגלל זה מהאדם. זה חבר אמיתי. הוא מודע. הוא מודע לכל הבעיות. אז אין הרבה כאלה. אז לכן, על כל פשעים תכסה אהבה. הפסוק אומר לנו במפורש, אותו רעיון. מה זה אהבה? שהיא מכסה על כל פשעים. אם היא לא מכסה, זה לא אהבה. אז כמו ששנאה מעוררת מדנים, שנאה היא מסוגלת לעורר מדנים, ויכוחים. על כל פשעים תכסה אהבה. אם ישנה אהבה, היא מכסה. כלומר, to overlook. נכון, יש את הבעיה הזו, נכון היא כזו, נכון שהוא קצת קמצן, אבל I look over it, I overlook it. מעבירים, נכון? גירנדה בפרסית. ככה, תן, ככה, תן עבור. תעביר את זה. כן, זה אהבה אמיתית. לא מסתכלים על כל טיצ'סקר. ככה דבר קטן, לא ככה, מקפידים, כן, לא. מקפידים על כל דבר קטן. על כל פשעים תכסה אהבה. אבל איך מייצרים את האהבה הזאת? איך מייצרים אהבה כזאת? איך מייצרים אהבה כזאת לשם? שזאת תהיה בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. אז איך מייצרים את זה? נכון? זאת השאלה, ועל זה הוא דן קצת בפרק ה-16 בתניא. איך מייצרים אהבה כזאת שיהיה חיבור, כמו שאמרנו קודם, חיבור חזק, חיבור אמיץ, חיבור שגם אם קשה לנו, אנחנו מכסים, כי הוא מכסה. איך אנחנו יודעים שהוא מכסה על פשעים? אז כתוב במדרש דבר מאוד מאוד מעניין, ש אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו יש ביניהם, בין עם ישראל, עבודה זרה, והם אגודה אחת, אין הקדוש ברוך הוא כביכול יכול לנגוע בהם. אני לא נוגע בהם. אני לא נותן לשטן לקטרג עליהם, כי יש ביניהם אהבה ואחווה. אבל עבודה זרה, לא, אבל הם מאוחדים, על כל פשעים תכסה אהבה. אם הוא יראה בנו אהבה ואחדות, זה לא אומר שהכל בסדר, אבל הוא מכסה, הוא לא נותן לשטן לפתוח את הפה. אל תקטרג עליהם, הם מאוחדים. ושימו לב, בגלל זה, בגלל הכלל הזה, בימי אחאב מלך ישראל, למדתם קצת תנ"ך? כן. תקופה לא סימפטית לעם היהודי. אחאב ואיזבל, אשתו, הם לא היו בסדר, נכון? בלשון המעטה, ככה. עבודה זרה, על ימין ושמאל. רוב העם ככה. אבל תמיד יצאו, אם הם יצאו למלחמה, היו מנצחים. הם היו מנצחים. למה? כי הייתה אחדות ביניהם, ואף אחד לא דיבר לשון הרע. לא לשינו. ואילו בימי דוד מלך ישראל, דוד, צדיק, והם היו צדיקים, לא הייתה להם את הבעיה של עבודה זרה, כמו למאוחר יותר. לא היו תמיד מנצחים לשון הרע ביניהם. חרדים כולם דתיים, תארו לעצמכם, אבל את האחדות שהיה בימי אחאב לא היה להם, אז לא תמיד היו מנצחים בשדה הקרב. תראו, שימו לב מה עושה האחדות. כן, כשזוג אוהב את אחד השני, מכבדים אחד השני, אפילו מכבדים. חיים ביחד, מסתדרים, כמו שאומרים, מוותרים קצת. אין אהבה מי יודע מה, אבל חיים ביחד, באחדות, מכבדים. אז הכל בסדר, השכינה נמצאת. מישהו עכשיו סיפר לי שבאפגניסטן
הוא לא זוכר שהתגרשו פעם, אף פעם לא היו מתגרשים. והיו זוגות שלא היו מסתדרים, אבל למען הילדים, למען השלום, בדרך כלל לא התגרשו, לא נפרדו, חיו ביחד. לפני 30 שנה בישראל, כשהוא מתגרש, זה היה משנה. לא, לא תמיד, לא כל אחד לקח. לא, אנחנו מדובר פה על יהודים, לא על מוסלמים. אני רק מדבר על יהודים עכשיו. אז לכן, פעם לא היו מתגרשים, היו... זה לא אומר שהם לא סבלו, זה לא אומר שהם היו בסדר 100%. אותם בעיות דומות היו גם אז, שהאישה הייתה דורשת יותר מדי אולי מבעלה, או שהבעל לא היה מתחשב. היה קשה להתגרש, הרב לא היה מגרש אותם. לא, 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 כן היו מתגרשים. הוא היה מכה אותם והוא לא היה מגרש. לא, זה לא נכון, לא, בזה יש הלכות. לא, לא, לא. האישה זכותה לקבל גט, אם באמת ישנן הוכחות. מוצקות, שמגיע לגט על פי ההלכה, בוודאי. אבל מה? זה לא היה משתלם, זה לא היה תמיד משתלם. כן, אבל זה לא תמיד... היא הייתה עומדת בית והוא היה עובד. לא היה תמיד משתלם. והוא היה מביא את הכסף. היום, היום, הפיתויים, היצרים, הם השונים. יותר קל היום לבקש את זה. פעם אמרו, טוב, זה חלק מהחיים. אתם יודעים מה שכתוב בגמרא? יש כמה, יש רשימה מעניינת מאוד, ואלה יש להם חלק לעולם הבא, הולכים ישר לגן עדן. יש רשימה כזאת. אחד מהם זה מי שהיה לו אישה רעה. הוא כבר סבל את הגיהנום פה. אתה מדבר על פולניות? לא, פולניות דווקא טובות מאוד. מדבר עליי. זהו, אז הם כבר סבלו מספיק. ישר לגן עדן. כמובן זה גם שייך, זה גם הפוך, בוודאי, אם האישה סבלה, בוודאי, אז מה זה אומר? רק רגע, הגמרא שואלת, אבל למה לא שלא התגרשו? מה הוא ממשיך לסבול? או מה היא ממשיכה לסבול? אז אומרת הגמרא, לפעמים יש ילדים קטנים, או לפעמים הכתובה שהוא התחייב, כתוב מיליון דולר, והוא התחרט, והוא לא רוצה לתת לה את המיליון דולר, כנראה שפרסי. התחייב בהרבה כסף והוא לא רוצה, נכון? כן, אז מכל מיני סיבות לא היו מתגרשים, גם אם הייתה סיבה להתגרש. אם הבעל לא רוצה לגרש, הרב לא מגרש. אומרים שהבעל מגרש את האישה. את מתכוונת למשהו אחר. היום אין אפשרות לאחד לקוף, כלומר לחייב את הצד השני אם הוא לא רוצה להתגרש, אלא אם כן יש סיבה מוצדקת על פי ההלכה, כמו בגידות וכדומה. אם זה רק עניין של התנהגות, הוא לא בסדר, לא נותן לי מספיק כסף, אי אפשר לחייב אותו להתגרש. כמובן שאם היא תדרוש הרבה ותעשה לו צרות, בסוף הוא כן יסכים. אבל אז על כלום, על דברים כאלה, אם היא רוצה להיפרד או שהוא רוצה להיפרד, לא נותנים. אין עילה. היום בארץ הרבה פעמים בבתי הדין יגידו לבעל או לאישה, אין עילה. אין עילה לגירושין, אבל הוא לא רוצה. לגישור. או היא לא רוצה. לא, צריך להיות סיבה טובה מאוד. סתם ככה אי אפשר, אלא אם כן שניהם רוצים, זה משהו אחר. טוב, לא רוצים פשוט שאחד יזלזל בזה ויגיד, הנה, תלכי, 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 כמו שהערבים אומרים, טלק. זה טלק, טלק, שלוש פעמים. זה לא זה, אל תזלזל באישה. כן, יופי, טוב. ממשיכים הלאה. אז איך מייצרים את האהבה הזאת? איך בונים קשר כזה חזק עם בורא עולם, שזה יהיה בכל לבבך ובכל נפשך? בזה דן בעל התניא. אז הוא חוזר על זה כמה פעמים, שכמה חשובה ההתבוננות. תקראו לזה meditation, introspection, לא משנה, העיקר זה להתבונן בבורא, בבריאה, לחשוב על זה מדי פעם, איזה יופי, איזה סדר נפלא, כמה טוב יש בעולם. עולם נפלא. זה נקרא התבוננות בגדלות השם. מה קורה כשהבן אדם, כשהיהודי מתבונן בגדלות השם? אז הוא אומר, כתוצאה מכך מתפתח אצלו יראה, ולאחר מכן אהבה. עכשיו, יראה זה לא פחד, נכון? פחד זה אדם מפחד. יראה זה עניין של כבוד, נכון? עכשיו, איך זה מתפתח? רק מההתבוננות? לא. יש בנוסף לשכל, יש גם כן אור, יש אור אלוקי, אור רוחני, שמאיר את נפשו. ואיפה הנפש נמצא, איפה הנשמה נמצאת? במוח. אז דרך האור האלוקי הזה, שיש לכל יצור אדם,
אם הוא משתמש בשכל נכון, ולאחר מכן אנחנו נראה תנאי נוסף חשוב מאוד, עוד מעט נגיע לזה בנוסף לכך, אבל העיקר זה שהבן אדם מתבונן, כלומר שהוא יוזם, הוא מתחיל, הוא עושה איזה מעשה, אז ביחד עם האור האלוקי לאט לאט פתאום נכנס או חודר קצת יראת השם, ולאחר מכן אהבה. אוקיי, בסדר, אבל רק רגע, יש כאלה שבאמת מתבוננים, יש כאלה שמודעים לכך שיש בורא לעולם, יודעים את זה טוב טוב, אולי אפילו היה להם נס, אז מה הבעיה שלהם? מדוע קשה להם להתקרב אליו ולאהוב אותו ולהתחבר אליו? ישנם דברים שמונעים את האהבה, מונעים, מקשים. מה הם? אז אני אספר לכם משל מהמגיד מדובנה. מגיד מדובנה היה ממש אדם מיוחד מאוד, על כל דבר היה לו משל מהחיים. יש ספר, מי שיכול להשיג ספר, את הספר הזה, אני חושב שבעברית הוא ישנו, מאוד מאוד ייהנה מזה. משלים של המגיד מדובנה על התורה, על הפרשה. אז הוא אומר כך, היה פעם עיקר אחד שיש לו שדה, נכון? מעבד האדמות. הגיע יום אחד לעיר, רוצה לקנות חליפה. אומר לו בעל החנות, שהוא גם חיית, אומר, אני רואה עליך שאתה מספר 42. מי שיש לו ניסיון בזה, אז על המקום רואה ויודע, הנה, כך. כן, 42, לא מדדת אותי, תסמוך עליי, אני יודע שהמידה שלך זה 42, תיגש, תקח חליפה. אז הוא לוקח את החליפה, מלביש, וזה לא מתאים. אמרתי לך שאתה לא צודק, אתה לא יודע מה שאתה אומר, לא מדדת, תראה שזה לא מתאים. אומר לו, יא אחבל, אומר לו, לעיקר, תוריד מעליך את ה-overalls. אתם יודעים מה זה overalls? זה שומן. לא. יש זה כזה בגד מסורבל כזה. קודם תוריד את זה. מה, אתה לא שמים חליפה מעל הבגד הזה שלך מהעבודה? על בגדי עבודה? תוריד את ה-overalls שה-farmers לובשים. אחרי זה תראה שזה מתאים. הוריד, הנה, יופי, בול, קלע. נכון? חליפה. הבעיה היא שישנם בני אדם שאוהבים דברים אחרים בעולם הזה. אז הם רוצים להלביש על עצמם אהבה שיש להם כבר אהבה אחרת. הלו, מה עושה אהבה לאישה אחרת, לאהבה שישנו בבית? נכון? אי אפשר את שניהם. מה, אתה תתחלק 50 for you, 50 for you. לא, אין דבר כזה. נכון? אהבה אי אפשר לחלק אותה. קשה. אתם יודעים מה אומרים, איך שאימא יכולה, אימא יכולה לטפל בעשרה ילדים? אז אצל האימא יש ברכה מיוחדת שהיא יכולה להתחלק ולטפל, אבל ככה אדם לא יכול ככה לתת לכל העולם תשומת לב ואהבה, ולפעמים זה לא פייר. אז ככה, אז ברגע שישנו לאדם אהבה או משיכה או אינטרס בעולם הפיזי, כל הדברים האלה ייקחו ממנו את הכוח שלו, את התשומת לב, את הזמן שלו, את האנרגיה שלו, ולא יישאר לו כלום בשביל אהבת השם. איך הוא יוכל להתחבר לשם אם יש עליו, כבר רובץ עליו אהבה אחרת לכל מיני שטויות? תוריד את זה, תסלק את זה, נכון? ואז תראה שממילא מעצמך הנשמה תוכל להתחבר. אבל אם לאדם ישנו אהבה או אינטרס אחר, במיוחד אם זה נוגד את האינטרס של האלוקים, יהיה לו קשה מאוד. זה מזכיר לי גם כמה שאמר הרב קוק, זכר צדיק לברכה, הרב קוק הראשון. כדי שיהודי יוכל להתחבר לתורה, כולכם מכירים יהודים טובים, בין אם זה ילד, בין אם זה בן דוד, בין אם זה אחיין, בין אם זה קרוב משפחה, בין אם זה חבר, שהם רחוקים מהדת, מכל מיני סיבות. איך אפשר לגרום להם לחזור הביתה? איך אפשר להשפיע עליהם לבוא? זה לא קורה ביום אחד, זה קורה בשלבים. אם זה קורה, צריך להתפלל שזה יקרה. זה רק יכול לקרות בשלבים. מה עם השלבים? אומר הרב קוק, ישנם ארבעה שלבים בכדי שיהודי יוכל להתקרב עד הסוף. השלב הראשון זה כבוד. הוא מכבד את הדת, הוא לא מזלזל בה. ברגע שיהודי מזלזל בתורה וברבנים, אתם יכולים כמעט לשכוח ממנו.
אני לא רוצה להגיד על שום יהודי lost case. אף פעם לא. אף פעם לא. הדלת תמיד פתוחה. אבל רוב הזמן, מי שיש לו את התכונה הזאת של זלזול, הרמב״ם אומר בלכות תשובה. זה אחד מאלה שקשה מאוד לו לחזור בתשובה, כי הוא מזלזל. אז הוא מזלזל בביקורת, הוא מזלזל בחברים, ברבנים, הוא מזלזל. אז דבר ראשון צריך להיות כבוד. אתה מכבד, בסדר, לא מקיים, מכבד. אם הוא מכבד, יש סיכוי שבבוא הזמן תהיה לו גם חיבה. למה? כי הוא יתחיל להכיר. הוא מכבד, הוא לא מזלזל, אז הוא יבוא להכיר. אז הוא גם יחבב את זה. אם הוא יחבב את זה, מתוך שהוא מכיר את זה, הוא ירצה ללמוד את זה, תהיה לו את הסקרנות ללמוד, ילמד, יבוא לקיים. כבוד, חיבה, לימוד, קיום, בערך זה אין למה שלבים. היה איזה רב אחד שסיפר לו בתל אביב שכל שבת בבוקר כשהוא היה הולך לבית הכנסת, בדרך הוא היה עובר, היה רואה אחד מהשכנים, אחד שגר בסביבה, ששוטף את המכונית שלו, רוחץ. נכון? בשבת דווקא על הבוקר, זה מה שהוא עושה, שוטף את המכונית. אז הרב עבר ואמר לו, שבת שלום, הוא לא עונה לו בכלל. תל אביבי. ממשיך לשטוף את המכונית. 10 שנים, כל שבת שהוא עבר שם, אמר לו, שבת שלום, הוא לא עונה לו. עד שיום אחד, שבת אחת, אחרי 10 שנים, הרב אמר שבת שלום, והוא ענה לו שבת שלום. 10 שנים. ברגע שהוא התחיל לענות כבר, אז נוצר פה קשר, הביא אותו לבית הכנסת, התחיל להתעניין. הבנתם איך זה קורה? הוא לא התייאש, אמר לו, המשיך להגיד לו שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום. ככה זה, הכבוד מביא לחיבה, לא להתייאש. שויה, שויה. מה יקרה עם... חס וחלילה, אתה עושה כבוד לרב, אבל הרב יש לו גאווה והוא יזלזל בך. אוי ובוי, מה אפשר לעשות? יש אנשים כאלה גם כן בעולם הזה. זה כבר לא רב. נכון, כן, זה כבר לא רב. כן. האדם יכול להיות יותר גרוע מחיה אפילו. כן. הזקן לא שומר עליו. כן. אתה יודע, זוכר מה שמעת לך פעם? גם לעז יש זקן. כן, גם לטייש. נכון? כן, אז זה לא... כל אחד עם היצרים שלו. אז אם לבן אדם הזה שקורא לעצמו רב, יש יצר גדול של ניאוף, של כעס, של בצע כסף, של אוכל. כל אחד עם החולשות, והוא לא משתלט עליהם, אוי ואבוי לו. ואנחנו נלמד גם את זה היום. החשיבות לשלוט על הטבע. אבל מה ראינו בינתיים? בינתיים ראינו עד כמה חזקה אהבה, עד כמה שהיא יוצרת קשר וחיבור חזק מאוד. ומכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכלים, את השכל, את האור האלוקי, נתן לנו את הכלים להתחבר אליו, סימן שאנחנו מסוגלים לך. זה הכל, ולכן נצטווינו. איך השם מצווה עלינו, ואהבת את השם לוקח, אבל בורא עולם, אני לא רואה אותך. אומרים המפרשים, אם קיבלנו ציווי כזה, זה סימן שאנו כן מסוגלים לזה. הוא לא היה מצווה עלינו, ואהבת, אם אין לנו את הכלים. איך נעשה את זה? זה לא פייק. זה חייב להיות אמיתי, אהבה אמיתית. ואז זה עוסק הספר הזה, התניה. לראות לנו, ללמד אותנו איך באמת להתחבר אליו, איך להכיר בו. אז זאת, כל זאת הקדמה לפרק הזה. הפרק ה-16 הוא מתחיל ללמד אותנו כמה כללים חשובים שכל בינוני צריך לדעת. בינוני, אנחנו בינונים, הלוואי שנהיה בינונים. כן, כן. כלל גדול, הכלל הראשון שבינונים צריכים לדעת, וזה כלל שנוגע לעבודת השם, עבודה שלנו, זה שהעיקר בכל העבודה שאנחנו עושים זה למשול על הטבע. יש לנו טבע, יש לנו אופי. חלק גדול מהעבודה שלנו בחיים זה לעבוד על המידות. זה לא רק לקיים מצוות, לאכול ולשתות ולישון ולנוח ולעבוד, לעבוד על המידות. מי שלא עבד על המידות, מי שלא ניסה אפילו לתקן מידה אחת, אז הוא הפסיד הרבה מאוד. כי החיים היו נראים אחרת, למשל, עם אחד שהוא קפדן מטבעו, התחיל להיות יותר, כמו שאומרים בפרסית, סרסרי. את יודעת מה זה? Explain to him. סרסרי מגיבה. כן. יעני בי, אני לא בעלי. כן.
כן, יעני חפיף בערבית, יותר ככה חפיף, לא חפיף, כן כן, יותר לייט, לייט בפרסית זה לייט הדד. הכוונה, אני משתמש בזה ככה כאלה. אני לא בעלי. כן, לא, אבל אני משתמש בזה ככה להגדיר מצב שהבן אדם לא יותר מדי מקפיד, לא כל כך עומד על דעתו, יותר ככה, כן. איזה שם. לא, לייט, לייט, כן. אז... takes it for granted. לא. אז לכן אדם שתמיד נשאר קפדן, תמיד ככה, קפדן, אז הוא הפסיד. הפסיד חברים, הפסיד קשר מאנשים, הפסיד אולי בבית גם כן, לא היה לו את השלום בית. חבל. אז עיקר גדול מאוד בעבודת השם זה עבודה על המידות. אדם צריך לעבוד על המידות. ואיך הוא יעשה את זה? על ידי האור האלוקי שיש לו, המאיר לנפש שנמצא במוח, וזה מה שנותן לו את הכוח, או לפחות את הכיוון, לשלוט על הלב ועל הרצונות ועל התאוות. כי בלב יש רצונות ויש כל מיני תאוות. אז איך הוא יעשה את זה? מה הוא יתחיל, מאיפה הוא יתחיל? אז אמרנו, על ידי שיתחיל להתבונן בגדות השם, והגדות השם הזה, אומר התניא, מוליד רוח דעת. ביראת השם, מה זה רוח דעת? אז הסברנו שיש חוכמה, בינה ודעת. דעת זה לאמץ, זה ליישם את כל החוכמה והידע. יש הרבה אנשים שלומדים המון, יש להם את הידע, אבל לא מיישמים, לא מאמצים את זה. איזה יופי, להיות נדיב לב זה כל כך טוב, וזה באמת אמיתי, וזה באמת חשוב. ולמדו את זה, השקיעו אולי חצי שעה ללמוד את זה, לא מאמצים את זה. שימו לב כמה אנשים אחרי יום כיפור חוזרים לאותם הרגלים. אבל בכית וביקשת והתחננת, נכון? מה קרה? אדם חוזר לטבע, לאופי שלו. אדם צריך לעבוד על עצמו. וזה לא פחות מדיאט. אדם רוצה לרדת במשקל. זה קשה? קשה, אבל אם הוא החליט, אתם יודעים כמה ספרים יש על דיאט? צריך לעמוד בדיוק. כן, קח איזה ספר שאתה רוצה. כמובן, תמשיך להיות בריא, אל תגזים, אבל תמשיך עם זה. לשמור על זה. וזה קשה. לשמור על זה. וזה קשה, כן. אדם אוהב לאכול. אז זהו, אז ברגע שיהודי מתבונן בגדולת השם, האור האלוקי עוזר לו שבעזרת השם ייווצר אצלו רוח דעת ויראת השם. כלומר, אתה הכוונה שהוא יצא באמת ליישם ולאמץ את מה שהוא יודע עכשיו שכדאי לו. ומהו הדבר הזה שכדאי לו? להיות סור מרע ועשה טוב. הוא אומר, הוא יגיע למסקנה, רק רגע, כדאי לי. זה דבר חשוב מאוד. זה מה שהאור האלוקי אומר לי, שכדאי לי להיות סור מרע ועשה טוב. עכשיו, מוסיף בעל התניא ואומר, אל תחשבו שמדובר רק על סור מרע ועשה טוב בדאורייתא. רק בדברים שכתובים בתורה, בוודאי, זה מצווה מן התורה, זה איסור מן התורה, לא אפילו בדרבנן, הוא אומר, אפילו באיסור קל. יש כאלה שומעים, I want Judaism light, נכון? זה רק דרבנן, החכמים אמרו, ברכות זה דרבנן, לא כתוב בתורה שצריך לברך, חוץ מברכת המזון, לא כתוב שצריך לברך על אוכל, נטילת ידיים, זה לא כתוב בתורה, כיפה? נכון? אבל אם האפיפיור הולך עם כיפה, זה כנראה שזה... גם הוא הולך. אז מה העניין פה? לא, ברגע שהיהודים מבין את החשיבות של הדברים, אז הוא לא מזלזל גם לא באיסור קל. סור מרע ועשה טוב, הכוונה אפילו איסור קל. It's just one time. רק פעם אחת. לא, אין דבר כזה. אין דבר כזה. תארו לעצמכם אחד שאומר לשתות, תני לי רק פעם אחת לבגוד. הייתה איזו אישה אחת שבאה אליי ושאלה אותי, האם מותר לה להחזיק כלב? יהודיה, אמרתי, אין איסור, אין בעיה עם כלב, אבל יש בעיה אחרת. יש בעיה של טיפול בכלבים, כשלא נמצאים בבית, צריך להכיל, צריך לדאוג. אותה אישה שאלה אותי, השאלה אחרת, מה עם טלוויזיה? מה לא בסדר עם טלוויזיה? להחזיק טלוויזיה. אז אמרתי לה, טלוויזיה זה חמור מאוד, יש כל מיני תחנות וערוצים
שיש בהם כל מיני תינופת וכל מיני דברים עשו, את נותנת לילד שלך לראות את כל הדברים האלה, נשים בעירום. אז היא אומרת, מתי שיש דבר כזה אני מחליפה את התחנה. ומה אם זה גם איזה פרסומת? גם כן מחליפה. אבל מה אם באותו, תוך כמה שניות עלו הילד קלט וראה? אמרתי, את רוצה לראות עד כמה זה דומה לכלב שלך? מה אם את קונה פעם כלב, את רוצה לקנות כלב, והוא אומר לך זה שמוכר את הכלב, הכלב הזה הוא מותק של כלב, אבל פעם בשבוע הוא נושך. את רוצה כלב, נכון? את תקני כלב כזה שפעם בשבוע נושך? ודאי שלא. אז הטלוויזיה הזה נושך כל כמה דקות, כל חצי שעה, כל יום פעם. את מעבירה מיד, את מספיקה תמיד, את מפקחת עליו. וכמה פעם היא לא מצליחה. כן? אז הוא נושך. זה לא כדאי. אז אחד שהוא סור מרע ועשה טוב, אפילו באיסור קל, לא לוקח צ'אנסים. לא לוקח שום צ'אנס, לא מזלזל. כפי שהוא נזהר מאיסור קל, הוא גם כן נזהר להימשך למצוות השם, לקיים אותם מתוך אהבה שיש לו. לדבוק במצוות, בין אם זה דאורייתא, בין אם זה דרבנן, לא משנה, במיוחד תלמוד תורה. טוב, אז מה ראינו בינתיים בכלל הזה? הדגש פה, מה שעוזר לנו, אחד מהכלים שעוזר לנו לעבוד על עצמנו, בנוסף למוח, זה האור האלוקי. הבינוני זקוק לאור האלוקי, אבל לא מספיק שיש לנו את זה, צריך לעורר את האור האלוקי. צריך לעורר אותו כדי שיוכל באמת לשלוט על הטבע, כי מעצמו אדם לא עושה כלום. מדוע? אז אמרנו קודם, כשדיברתי על אהבה, ישנם כל מיני דברים שמונעים ממנו. פתאום מסיחים את דעתו, בוא תאכל, בוא תנסה, בוא תעשה כך. הזמן הולך ונגמר. אז מאיפה שהוא יחשוב אפילו שצריך לעבוד על המידות? אז צריך לעורר את האור האלוקי הזה, צריך קצת לעשות איזה מעשה. צא החוצה, תתבונן, תחשוב לרגע. אנשים לא חושבים היום. באמת, לא חושבים. אתם מכירים אנשים שיושבים לרגע וחושבים על החיים, מנתחים רק רגע, מה צריך לתקן? מה לא בסדר בבית? יש כאלה שהולכים ל-marriage counselor, יועץ נשואים, אבל זה לא מספיק. כי אין להם את הרצון לעשות את השינויים. הוא מדבר שהכלל הראשון והחשוב בעבודת השם, עבודה של הבינוני, זה לעבוד על המידות. יש לך את הכלים, את המוח ואת האור האלוקי, אבל תעורר אותם, תעשה איזה מעשה, תתחיל לחשוב קצת. כלל נוסף. כלל חשוב מאוד, גם אם הבינוני לא מצליח, הוא לא מצליח כל כך על ידי השכל והבינה שלו, שתהיה לו באמת אהבת השם בוערת, בוערת, כמו שיש כאלה שיש להם את זה, והוא אומר, וואו, להם יש את זה ולי אין את זה. יש לו עדיין קצת אהבה שהוא השיג, הוא קורא לזה אהבה מסותרת. אני בכוונה לא אומר שזאת אהבה מסותרת, כי זה עלול לבלבל אותנו עם אהבה מסותרת שהוא כבר הזכיר קודם, שלכל יהודי יש את זה בתוך תוכו ונבחי נפשו. לכן מה שאני מעדיף פה לומר זה שגם אם היהודי לא השיג דרגה גבוהה באהבת השם שהוא מתלהב כל כך, הוא בכל זאת השיג מה שנקרא הישג חלקי, חלקי, partial. פרשול, והאהבה מסותרת, זאת אומרת, יש לו קצת אהבה, הוא כן רוצה, הוא כן מעוניין, אבל זאת לא אהבה בהתגלות. מה זה אהבה בהתגלות? אחד שרואים שכל הגוף שלו זז, נהיה רוקדים ושמחים, לא סתם, באמת. ישנם כאלה שבאמת הגיעו למדרגה כל כך גבוהה, שכל העבודה, כל עצמותיי תורמרנה, כמו שאומר הפסוק, כל העצמות שלהם, באמת, לא הרבה כאלה, אבל יש שהגיעו למדרגה כזאת שזה נקרא אהבה בהתגלות. אומר בעל התניא, כלל חשוב, בינוני, מיסטר בינוני, הוא אומר, אל תיפול מדעתך, אל תתייאש, אל תרגיש לא טוב, אל תרגיש לא טוב בזה שלא הגעת למדרגה שלו, אל תרגיש לא טוב, אל תתייאש, למרות שלא הגעת למדרגה גבוהה של אהבה כמוהו בהתגלות, יש לך פה אהבה חלקית, אהבה מסותרת, קצת. אבל בואו נסביר לך למה, בואו נסביר לך למה לא השגת. זה חשוב מאוד, זה כלל חשוב מאוד. למה לא השגת מה שהוא השיג? שלא תתייאש, בואו נרגיע אותך. יכול להיות, זה לא אשמתך. יש כאלה שישימו את עצמם, כנראה שלא עשיתי מספיק, כנראה שאני לא בסדר. לא, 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 לא. זה יכול להיות שבכלל זה לא אשמתך. ניסית הכל, וגם ככה לא השגת. איך? כי ההוא, שורש נשמתו,
יותר גבוהה משלך. ואני חושב שדיברנו על זה לפני שבוע, יש מנוע של 12 סילינדר, ויש סוסיטה. סוסיטה זה רק 4 או 2? 4. יש גם של 2. מה נעשה? זה יש, יש לו מנוע של 12 סילינדר. אז הוא יכול. זה לא אשמתך. אז בעל התניא מזכיר לבינוני, אל תתייאש, אל תיפול, אל תחשוב על עצמך שאתה לא מסוגל, לא הצלחת כי עשית משהו לא בסדר, עשית הכל בסדר, ייתכן מאוד שזה בגלל שורש הנשמות. וזה הכל תלוי בספירות. עכשיו אני רק אעבור על זה בקצרה, כי זה קבלה, קבלה מוכר, ואני פשוט כדי לא לדלג, אז אני רק אזכיר את זה. הוא אומר ככה, יש כאלה נשמות מבחינת עיבור והיעלם בתבונות, או בתבונה, ולא מבחינת לידה והתגלות. כלומר שישנם נשמות מבחינת לידה והתגלות, בוא נגיד שהספירה הזאת היא הרבה יותר גדולה וחשובה, ויש כאלה מבחינת עיבור והיעלם, יותר נסתר כזה, יותר מה שנקרא באנגלית סבדוד, שלא כל כך מתפתח. טוב, אז מה שמעניין פה זה שאם הנשמה היא מבחינת עיבור והיעלם בתבונה, הלא בינה היא יותר גבוהה מחסד וגבורה. אז איך זה מסתדר? כי בינה היא יותר גבוהה, וזה הלא הם השורש, השורש שלהם זה מבינה. אז איך ייתכן שזה של העלם יהיה יותר גבוה במקום יותר גבוה? אז מסבירים ש בקבלה אין הכוונה זה שנמצא למעלה יותר, שהוא יותר גבוה, אלא למי שהאור האלוקי מאיר יותר. אז ישנם ספירות שהאור האלוקי יותר מאיר להם, ובגלל זה הם מרגישים אחרת. זה הכל. זאת אומרת, זה לא שייך באיזה מקום הם נמצאים בספירות. לכן אני רק אמרתי לכם את זה בקצרה, שישנן נשמות, ודיברנו על זה, מענף או ממקום יותר גבוה, שיש להם מנוע הרבה הרבה יותר חזק, והם מסוגלים, הם עדיין חייבים לעבוד, לעמול קשה, אבל הם מגיעים לדרגה גבוהה מאוד של רוח הקודש, של נבואה, של כל מיני יכולת. זה כוח הנפש. כן. לא, בכוח הנשמה שיש להם, האור שלהם הוא הרבה יותר חזק. אבל זה לא שייך לריכוז? לא, לא, זה לא שייך לריכוז, לא. אז לכן אמרנו שהבינוני הזה פה לא השם, הוא אבל, ניסה הכל. אבל אדם שיש לו כוח ריכוז, הוא מגיע ללימוד יותר גדול, יותר חזק. אם כן. אני, אין לי כוח ריכוז, ולך יש. כן, נכון, זה משהו אחר. אז אתה מגיע כן. יותר לדרגה יותר גבוהה ממני. כן, כן, פה זה משהו אחר. קודם, מה שאמרנו, דיברנו על הספירות, אז גבורה ותפארת למעשה, למשל, השורש שלהם זה בינה. מה הכוונה? כלומר, שכולם יש להם יניקה ממקום גבוה מאוד. אז לכן היינו חושבים שבגלל שזה למטה וזה למעלה, זה כבר אוטומטי אומר שהוא יותר גבוה. גובה של הנשמה זה לא בגובה ספירות, אלא באור האלוקי שמאיר. משום מה אנחנו לא מבינים את זה. משום מה ישנם ספירות, או ישנם מקומות בספירות, שהאור האלוקי יותר מאיר בהם, וזה יותר בהתגלות. ויש אחד שיותר מוסתר. האמת היא שאולי אפשר לומר, אולי בסגנון אחר קצת, אלו יש כל אחד, יש לו תפקיד אחר. יש אינסטלטור, יש נגר, יש חזן, יש מוהל, יש רב. כל אחד יש תפקיד אחר, אז תלוי בתפקיד, ניתן לאדם הזה יכולת אחרת. ראיתם פעם אחד שצובע, צייר, שעושה תמונה, ציור יפה? אם אתם אין לכם, זה התחום שלו. אם אין לכם בכלל מושגים בזה, תלמדו את זה 100 שנה ולא תהיו מסוגלים לזה. גם אם תלמדו את זה. במשהו אחר, כן נלמד. כן, נכון, אבל לא בזה. זה חוש מיוחד מאוד. רואים את זה גם בספרות, סופר. אפשר ללמוד להיות סופר ולכתוב, אבל זה יש אחד שבא לו. יש לו את זה, הוא נולד עם זה. כן. מה הקשר בינינו לבין הספירות? ספירות זה כבר דברים רוחניים בקבלה. זה הכל גילויים של האלוקים בעולם הזה. הוא מתגלה דרך הספירות. יש חסד, יש גבורה, יש תפארת. איך הוא מתגלה?
באנגלית זה נקרא interaction, המידות שלו עם העולם הזה. כן, אז יש קשר של מהנשמה לספירות, כי יש נשמה שמקבילה או שנמצאת במקום מסוים בעולם הספירות, ויש כאלה במקום יותר גבוה. זה הכל. טוב, אז כעת הוא מבאר שהלב, הלב מעצמו קצת מבין על ידי רוח החוכמה בגדלות השם, שהכל למעשה, כל מה שישנו בעולם זה כלום לפני השם, וכל בעל חי יודע את זה, שהוא כלום לעומת גדולת הבורא. והנפש באמת, הוא אומר ככה, הייתה צריכה לצאת מנרתיקה, מרוב שהיא כל כך רוצה להתחבר. אז למה היא לא מסוגלת? למה היא לא יכולה להתחבר? כי היא בעצמה כן רוצה, אבל היא לא מצליחה כל כך. אלא אם כן, היא כן יכולה קצת להצליח, אם היא מתלבשת על ידי תורה ומצוות. כי ברגע שהנפש של היהודי מתלבש על ידי קיום תורה ומצוות, מה קורה? שימו לב, דיברנו על זה ממש בהתחלת התניה, יש אחד שרוצה לחבק את המלך, אבל המלך לובש עכשיו מעיל, או גלימה יותר נכון, ומה הוא מחבק? הוא מחבק את הגלימה, אבל זה הדבר הכי קרוב למלך, זה כאילו הוא מחבק את המלך. התורה מהמצוות זה הביטוי של בורא עולם בעולם הזה, נכון? זה חלק ממנו. אז ברגע שהיהודי נפשו מתלבש בקיום תורה ומצוות, זה כאילו מחבק את האלוקים. אז למרות שהנפש לא מסוגלת באמת כמו שהיא רוצה תמיד להתחבר, היא כן יכולה קצת על ידי המצוות, וכל זמן שהיא לא מצליחה להתחבר, היא מרגישה כמו אלמנה חיה. מה זה אלמנה חיה, אתם יודעים? אלמנה חיה זאת אלמנה שלא יודעת מה קרה לבעלה. הוא לא חזר מהמלחמה. יש כאלה. עגונה. אז הנפש כמו אלמנה חיה, כי היא צרורה, היא כלואה בתוך הגוף. היא לא יכולה לצאת, היא כן רוצה. האלמנה רוצה להתחתן. אבל היא לא 100% בטוחה שבעלה נפטר. אז קוראים לזה אלמנה חיה, כאילו זה עדיין חי, זה לא, הוא לא מת, זה לא נגמר. אז הגוף זה סוג של כלוב כזה, למרות שהגוף גם מקבל את השכר שלו, כי הוא גם מקיים את המצוות, אבל הנפש לא מהעולם הזה. הנפש כן רוצה להתחבר, והיא לא מסוגלת, היא נמצאת בתוך הגוף, היא כלואה, אבל דרך התורה והמצוות היא כן מסוגלת. אז זה מה שמציל אותה, דרך התורה והמצוות שמתלבש בנפש, היהודי יכול להתחבר. אז מה קורה בינתיים? שברמה של התבונה, יהודי שמתבונן בגדולת השם כן יכול, זה כן יכול להביא אותו להכרה. ההכרה במה? שצריך לדבוק בשם כמה שאפשר לידי קיום המצוות. אז התבונה בינתיים עזרה לו להגיע להכרה. מה עוד היא עזרה לו? היא אולי גם כן מעודדת אותו לקיום המצוות, במחשבה, דיבור ומעשה. כלומר, הוא הגיע למסקנה, לפחות על ידי התבונה, אין לו את כל החיבור שיש לה, הוא שאמרנו, מתלהב, שמח, אבל לפחות התבונה עזרה לו להגיע להכרה, זה הכל אמת, והיא מעודד אותו, הוא רוצה לקיים מצוות. שימו לב, דיברנו על זה הרבה פעמים, על אורי זוהר. הלו, הוא לא ברח מזה, ברגע שהוא שוכנע שזה אמת, וזה לאט לאט, הוא התבונן, זה עודד אותו, והוא היה צריך המון כוחות ללחם נגד יצרים, נגד הרגלים, נגד חברה, נגד אשתו בהתחלה. לא פשוט. היצר אמר, אני לא רוצה להפסיד אותו. מה זה, הוא במים כמוהו? נכון? לא רק במים, הוא בדרן, מה עוד הוא היה? שחקן, הכל. מה, אני אפסיד אותו? כמה יהודים הוא מכשיל? כמה הוא מכתיח חלילה? אתם חושבים שהיצר ייתן לו ללכת ככה? לא. אז האור האלוקי, האינטלקט, המוח, עזרו לו כצעד ראשון להגיע להכרה ולעודד אותו להמשיך הלאה.
עכשיו הוא מוסיף עוד תנאי אחד, וזה הדחף. זה דחף חשוב מאוד שיעזור. כי אמרנו קודם, זה קשה. בתוך הגוף יש כל מיני מכשולים, דברים שמונים. בואו, שימו לב עכשיו לתנאי הבא. יש את התבונה, יש את האור האלוקי. יפה. הוא ממשיך הלאה. אם באמת, רק על ידי התבונה הזאת, הבינוני יעמיק בתעלומות, הוא אומר בתעלומות תבונת ליבו. הכוונה שהוא ישתמש בכל הכוח שיש לו, hidden כוח, שמוסתר בו, בתעלומות תבונת ליבו. ופיו וליבו שווים, הוא לא דורו, כמו שומעים בפרסית. הוא לא אחד בלב ואחד בפה. פיו וליבו שווים? ברגע שהוא באמת דוגל בדרך הזאת, I practice what I preach, כמו שומעים באנגלית, פיו וליבו שווים, והוא ימשיך ללמוד כמובן יומם בלילה ולהקיים את המצוות, לאט לאט, בגלל שהוא דוגל בדרך הנכונה ובגלל שיש לו גם את התכונות נפש והמידות הטובות, הכל פיו וליבו שווים, נכון? והוא מתבונן, אז התבונה הזאת תתלבש, תתלבש במחשבה, דיבור ומעשה. ואז מה יקרה? שימו לב, בגלל פיו וליבו שווים, בגלל שהוא באמת מתחיל לעסוק בדברים הנכונים, מה שיקרה זה שהתורה והמצוות יהיו אצלו מוכין. התבונה תתלבש בו במחשבה, דיבור ומעשה, להיות להם מוכין, חיות וגדפין. אני אומר את הלשון שלה, אני אתגם את זה עוד מעט. כלומר, התבונה הזאת תחדיר בו כל מיני דברים חשובים שתעזור לו. מה הם? מוכין זה מוח. כלומר, שזה יפתח לו את או ירחיב לו את השכל. חיות, vitality נקרא באנגלית, כוח, אנרגיה. גדפין זה כנפיים. פתאום, כל התפילות שלו, כל המחשבות שלו, כל הכוונות שלו, יעלו למעלה למעלה. מאיפה? איך הוא הגיע למדרגה כזאת, שרק ההוא, שאמרנו קודם, שמתלהב, מגיע? לא. גם זה מסוגל להגיע, אם יהיה פי וליבו שווים, יתחיל ללכת בדרך הנכונה, ילמד תורה יומם ולילה, יתבונן בגדלות השם, אז התבונה הזאת, הוא רק ישתמש בתבונה, לא בנשמה גבוהה מאוד, אין לו 12 סילינדר. התבונה הזאת, יחד עם פי וליבו שווים, יעודדו אותו, יחזקו אותו, ויתנו לו את המוכין, את החיות והכנפיים. כלומר, הוא יקבל, הוא תאוצה, זה נקרא בעברית. הוא יצבור תאוצה. תאוצה, כמו שקוראים לזה באנגלית, a boost. נכון? שיוכל, הוא יוכל לעלות יותר גבוה. למה צריך את זה לעלות למעלה? הזוהר אומר דבר חשוב מאוד. כי תורה, מי שלומד תורה ואין לו יראה ואהבה, היא לא עולה למעלה. ישנם תפילות שאנשים מתפללים, אבל הפה מלוכלך. לא רק בלי כוונה, הפה מלוכלך. אז המנוע הזה, הפה, לא עושה כלום. אין סטארטר. נכון, משהו חסר. תורה שלומדים ואין אהבה ויראה, אז היא לא עולה למעלה. אז פה הוא אומר, זה מוסיף לו, זה מוסיף לו מספיק כוח, כאילו הוא כן עשה את זה מתוך אהבה ויראה. ממש. אז עכשיו הוא שואל שאלה, אם זאת באמת התוצאה של של התבונה הזאת, מאיפה יש לה כוח כזה? תבונה בעצמה? לא יכול להיות. שימו לב איך הוא מסביר זה יפה מאוד. מה התבונה הזאת הצליחה לעשות בכל זאת? אמרנו שזה לא נשמה גבוהה, זה לא מתלהב כמו שהוא, אין לו את כל הכוח. אז מה התבונה הזאת כל כך מצליחה? קודם כל, היא הביאה אותו לעסוק בתורה. היא זאת שהביאה אותו לעסוק בתורה. אם הוא לא היה מתבונן בתורה, שימו למה היה היהודי עושה אם הוא לא היה לומד תורה. הוא היה דואג לעצמו. רק רגע, הולכים לתאילנד, נכון? הולכים לטייל קצת. הולכים לנוח קצת, הולכים לקנות עוד משהו. הוא היה עוסק בצורכי גופו. האדם צריך להיות עסוק במשהו. אם התבונה הזאת לא הייתה מביאה אותו ללמוד תורה, הוא מסוגל היה לקרוא נובל. אתם יודעים מה זה נובל? מה זה נובל?
רומן. רומן בעברית, אבל מה, מה יש לו? הסופר, המחבר, המציא. זה לא קרה. זאת המצאה. נכון? דמיוני. ובאנגלית זה נקרא it's an escape. כך אמרו לי, אמרתי, שאלתי הרבה אנשים, תגיד לי, אדוני, היקר, למה אתה קורא נבו? הלא יש כל כך הרבה דברים אמיתיים. תקרא אנציקלופדיה, תהיה מלומד. מה אתה קורא סיפור שלעולם לא קרה בכלל? It's an escape. אומר, an escape. רוצים לברוח מהמציאות. רוצים ככה ללכת, לישון, מתוך מציאות דמיונית כזאת, שהייתה פעם מלכה, ואם יודע, ב... איך קוראים לזה? סינדרלה? לא סינדרלה. אליס. אליס. אליס עם הסוס הלבן. כל מיני סיפורים כאלה. מה זה עושה להם טוב? וונדרלנד. כן. אז שימו למה שהתבונה עשתה, היא משכה אותו ללמוד תורה. אז זה כבר שווה משהו. אם לא זה, הוא היה מתבונן בצורכי גופו. אומר בלתיים ממשיך עליו, גם אם הוא מתמיד, גם אם הוא מתמיד בלימוד התורה, אבל זה לא מספיק. כי הוא עדיין אוהב את הגוף יותר מה שאוהב את הנפש. עכשיו פה אני רוצה רק לעצור לחצי דקה, כי הוא לא אומר את זה, אני רוצה להוסיף את זה. זה נכון שהאדם יכול עדיין לאהוב את עצמו יותר מנפשו, גם אם הוא לומד תורה, אבל בכל זאת יש תועלת גדולה ללימוד התורה. כי אומר ספר החינוך שאחרי הפעולות נמשכות הלבבות. אדם עושה מצוות, אדם לומד, זה עושה משהו. ייתכן ולא יראה את זה מיד. לכן התורה נמשלה לגשם. למה גשם? כי הגשם יורד, לא רואים מיד ירק. יש דשא, אבל לא מיד רואים את זה. אחרי יום יומיים, וואו, נכון? פתאום צמיחה, פתאום פריחה. גם במדבר. עברתם פתאום במדבר, פתאום, רק רגע, זה היה מה לאכול. פתאום פריחה מהמים, נכון? אז זה לוקח זמן. אז התורה אין ספק שתשפיע, גם אם הוא אוהב את עצמו יותר, אבל זה הכל משפיע עליו, זה עושה טוב לאדם שמתרגל ללמוד תורה, גם אם הוא עדיין לא הגיע למדרגה הגבוהה. אבל הוא ממשיך הלאה, שהתבונה הזאת יכולה להביא אותו בסופו של דבר לאהבת השם, ולכן בגלל שהיא לאט לאט מביאה אותו לכיוון הזה, גם אם זה לא באותו רמה שההוא, אבל היא מצליחה לעלות אותו עם כנפיים, כאילו זה היה מה שאומרים באנגלית the real McCoy. כאילו הוא עשה את זה ממש בהתגלות. למה? אז הוא אומר, זה מה שרמזו חז"ל. חז"ל רומזים לנו שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. שמעתם? מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרף את זה למעשה. זה כאילו הוא עשה מעשה, הוא רק הייתה לו מחשבה טובה. לפעמים לא, רציתי לעזור, בסוף לא הסתדר, לא יצא, הוא לא בא, אבל הוא התכונן לעזור. זה שווה, זה שווה המון. חז"ל אומרים, מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז הוא שואל שאלה טובה, למה לא אמרו חז"ל שמעלה עליו הכתוב כאילו עשאו? יש לפעמים ביטוי כזה, התורה מחשיבה את זה כאילו הוא עשה את זה. למה פה צריך להגיד מצרף את זה למעשה? מצרף את זה למעשה, הכוונה, יש לי פה שני דברים, יש לי פה מחשבה ויש לי פה מעשה, שאני הולך לצרף ביניהם את המחשבה הזאת לאיזה מעשה שהוא יעשה. למה להגיד ככה? תגיד כאילו הוא עשה, מחשבה טובה זה כאילו הוא עשה. אז מה ההסבר? מה התשובה? אז הוא אומר ככה, אהבה ויראה בהתגלות הלב יש להם כוח להעלות את המצוות. הלב הוא חומרי, אבל הוא גם פנימי, והוא קרוב לכל הלב, הוא מספק דם. אז מכיוון שזה התפקיד בעולם הפיזי, אנטומי, הביולוגי, שהלב כל כך מספק וכל כך עושה עבור כל הגוף, אז הוא גם מסוגל, אם הלב באמת עובד מבחינה רוחנית עם רגשות, הוא מסוגל גם כן להעלות את התפילות, את המצוות, לדרגה גבוהה מאוד של אהבה ויראה. כפי שאנחנו רואים, אנשים באמת הגיעו לזה. אז הלב מאוד מרכזי פה, מאוד חשוב, הוא קרוב לכולם בעולם הפיזי, אז הוא גם כן, כמו שבפיזי הוא חזק, גם ברוחני חזק. עכשיו רבו ניגש לרגע, הוא אומר ללב, למוח,
איפה המוח נמצא? רחוק מהלב, מנותק, גבוה, במקום אחר, לא ברגש. המוח זה קר, המוח זה יותר יבש, המוח לא כל כך חזק כמו הלב. שהבן אדם יתלהב ממוח? לא. הבנתם? אז התפקיד של המוח זה לנתח, ללמוד, לעיין. הוא לא מסוגל לכן, אין לו את הכוח. זה לא 12 סילינדר, אין לו את הכוח הזה כפי שיש ללב. בסדר? אז אם כן, אהבה שבאה בגלל שהלב עובד כמו שצריך, מביאה את האדם לדרגות גבוהות, שהוא אמר קודם שזה עולה למעלה עם כנפיים, ואילו מהמוח מעצמו זה לא יעלה עם כנפיים, כי אין לו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לו כנפיים. מצרף לו. הבנתם עכשיו את הרעיון? מצרף מחשבה, הוא קורא לזה לתבונה, הוא קורא לזה מחשבה טובה. זו המחשבה הטובה, התבונה שלך. היה לך רצון. או, רצון יש לך? אני אעזור לך. אני אביא לך את הכנפיים, וביחד עם הכנפיים שאני אתן לך, שאין מלך, אין לך מעצמך, יש לך רק תבונה, אתה תצליח לעלות למעלה כמו שהוא הגיע. יש הבדל קטן ביניהם כמובן, לפעמים צערה אגרה, תמיד מי שעובד יותר קשה יקבל יותר שכר, אבל לפחות זה יגיע למעלה. ועוד מעט נראה מדוע זה חשוב שזה מגיע למעלה, אבל לפחות זה מגיע למעלה. אז הקדוש ברוך הוא נותן לו על ידי התבונה שלו, שהתבונה תתלבש על ידי בחינת המצוות, להיות מוכין וחיות לעלותן. כלומר שהם יספקו לו, כמו שהלב סיפק לו, גם המוח יספק לו את הויטליטי, את הכוח הזה שהוא צריך לעלות אותם. מעצמם הם לא היו עושים את זה, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא מצרף אותם. אז לכן נקראת מחשבה טובה. לא ממש אהבה ויראה, אבל מחשבה טובה. כי זה הכל בא מתבונת מוחו. אז השם מצרף, והוא זה שנותן להם את היכולת להגיע למעלה. אז הוא מביא פה רק בקצרה שבקבלה כתוב שתבונה יש בה את האותיות בן ובת. תבונה יש בה את האותיות בן ובת. בן זה אהבה, בת יראה. כלומר שיש את היראה ואת האהבה בתבונה. אז מה ההבדל? אז הוא אומר את זה שוב על פי הקבלה, ואני רק אגיד לכם את זה בקצרה. הוא אומר ככה, לפעמים התבונה, אני אסביר את זה לאחר שאני אצטט. לפעמים התבונה יורדת להיות מוכין בנוקווה דזעיר אנפין, הוא אומר, שאין אותיות התורה והמצוות. מה הכוונה? יש עלו את כל הספירות. יש את התבונה למעלה. יש את הנוקווה למטה, נקבה. נקבה זה המלכות למטה שהיא מקבלת. זה הכלי שמקבל את כל השפע שיורד מלמעלה. אז שימו לב, זה דבר מעניין מאוד. אתם עוד מעט תבינו איך זה עובד. למעשה, איך זה היה צריך לעבוד? שדרך התבונה, מה שהוא הבין יעבור דרך כל הספירות בדרך למטה, והספירות הלו זה מקביל לאותיות התורה, למצוות. אז לאט לאט תתפתח אצלו אהבה ויראה עד שזה יגיע למטה. כלומר, מהתבונה זה היה צריך לרדת כפי שזה צריך להרדת, כפי שזה צריך להתפתח, עד שזה מגיע למקום שהוא מקבל את זה. אבל מה קורה? במציאות הוא אומר, קורה ניתוח מעקפים. אני קורא לזה ניתוח מעקפים, ה-bypass. יש בייפס, הוא אומר, לפעמים יש בייפס. מהתבונה ישר לנו כבר, בלי לעבור את כולם. כלומר, היא עוקפת. הוא אומר, לפעמים התבונה עוקפת את כל הדרך. רבי עקיבא בגיל 40 חזר בתשובה. ואיזה גדול נהיה, מה, הוא עקף את כולם תוך זמן קצר. יש דבר כזה, אדם יכול לעקוף תוך זמן קצר. זה לא הדרך, נכון? אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא מאפשר את זה, משום מה שהשפע ירד ישר מהתבונה לנוקבה למטה. היא עוקפת את הכל, ואז היא מסוגלת לעלות אותם לעולם הבריאה. איך זה קורה? כי המצוות עולות, אם הן באמת נעשות מתוך אהבה ויראה, הן עולות לעולם הבריאה. אדם רק אם משתמש ברגש שלו ולא בתבונה,
בתבונה ולא בכל הכוח שלו, זה עולה לעולם היצירה, שזה עולם הרגש. עולם הבריאה זה עולם הבינה. אז עדיף תמיד שזה יעלה משהו יותר גבוה, הוא אומר. אז אלה שבאמת יש להם את הכוח הזה, הם מעלים לבד עד עולם הבריאה. אלה שלא, אז בגלל שהקדוש ברוך הוא עזר להם, הוא זה שמאפשר להם שגם המצוות שלהם יעלו הכי גבוה שאפשר. אז לסיום, הוא לא אומר, זה ככה מסתיים הפרק, אבל לסיום אני חושב שהמסר פה הוא חזק מאוד. אולי שמעתם על זה? שכתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, פיתחו לי פתח של מחט, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. הלוואי שהיהודי יהיה רק יפתח פתח. אני רוצה. זה, מילה אחת, אני רוצה, כן, תראה לי את הדרך. אני מבטיח לכם שהקדוש ברוך הוא יראה לו את הדרך. תודה.